100% בעזרת השם יתברך נדבר היום מעט מעניין המגילה. הדברים כולם מהספר של הרב לוינשטיין, יש לו ספר מאוד נפלא על המגילה, הוא מתוק האור, מדרשים, מאמרים, מעשים, אז תבנית הדברים כולם משם. ידועים דברי רבותינו שאסתר סוף הניסים, כך נאמר בגמרא במסכת יומא, אמר אבסי, למה נמשלה אסתר לשחר? קראנו היום במזמור חפבית ותהילים, למנצח על הילת השחר וכולי, רבותינו אמרו, מי זה? זו אסתר. למה נמשלה אסתר לשחר? אומר אבסי, מה השחר סוף כל הלילה, אף אסתר סוף כל הניסים. ולכאורה פלא פלאים, הלו נס הפורים הוא קודם בסדר הכרונולוגי של הדברים לנס החנוכה. רק מצד תקנות החגים יש לנו עוד חג אחד שנתקן. לא מבעיה ניסים ונפלאות רבים עד לאין סוף שהראו אותנו עם בני ישראל מאז אותו הנס של פורים ועד היום הזה. איך אם כך אומרת לנו הגמרא, אסתר סוף כל הניסים. כיצד ייתכן לומר? הלו עם ישראל ניסים ונפלאות יום יום, שעה שעה, או כמו שכותב לנו הרב חסיד יעבץ בספרו חי השם, אשר הנס הזה שעם ישראל כבשה בין 70 זאבים שורד וקיים גדול בעיניי פי כמה וכמה מנס יציאת מצרים. אומר לנו הרב, זה שיש לנו היום, ואם היה היום היה עוד יותר מתפעל, זה שיש לנו היום ארץ ישראל שגרים בה 6-7-5 מיליון יהודים, כמה שלא יהיו, סביבם, מעל 100 מיליון, יותר אפילו, מעל 150 מיליון מוסלמים, אדוקים, קנאים, שמכריזים בפה מלא שרצונם לזרוק את היהודים לים, אז למה לא תרוצו רק? מי יכול לעצור אותם? נס, גדול יותר מיציאת מצרים. יום יום, דקה דקה, שנייה שנייה. אז יאמרו הגויים, הם עוד יספרו לנו. אבל שמעתי פעם אחד מאנשי הביטחון הגדולים במדינה, הוא דיבר באחת המלחמות, הוא אמר, אם היו יודעים האזרחים מה אנחנו יודעים, אף אזרח לא היה נשאר לגור שם. כולם היו ברוכים. הם לא יודעים מה הם מזוממים, מה הם מתכננים. הקדוש ברוך הוא שומר, וגם זה הם לא יודעים הכל. נס, רגע, שנייה, שנייה, איך אסתר סוף כל הניסים? כמה ניסים אנחנו חווים יום, רגע. זו השאלה הראשונה, רבותה. השאלה שנייה, הגמרא כותבת לנו במסכת שבת, שבשעה שנתן בורא עולם את התורה לעם ישראל, זה לא היה ברצון כל כך גדול. כפה עליהם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם מקבלים אתם את התורה מוטה ואם לאו, שם תהיה כבורתכם. אומרת הגמרא, למרות שבאמת מתן תורה היה בעל כורחם, בחג הפורים קיבלו את התורה באהבה, שנאמר, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם וכו'. אומרת הגמרא, קיימו מה שקיבלו כבר. למה? למה עם ישראל קיבל בפורים את התורה באהבה? מאהבת הנס שהייתה באותה שעה. וגם כאן שואלים כולם, איפה הנס היה יותר גדול? האם נס קריאת ים סוף, עשרת המכות, המן היורד מן השמיים, סלב, מתן תורה, מעמד הר סיני, או נס הפורים? הלא ודאי שנס יציאת מצרים הוא גדול ובולט לאין שיעור לעומת הנס שהיה בפורים. נס עצום, עברו בים, נפקע הים, יורד להם מן, סלב. אז למה שמה זה לא עזר? הם היו בתוך הנס, עברו את כל הניסים, שום דבר. עדיין היה צריך לאיים עליהם, תקבלו את התורה ואם לא נקבור אתכם. והנה כאן בפורים קיבלו את התורה באהבה, מאהבת הנס. ומה עם הניסים שהיו ביציאת מצרים? לא אהבו את הניסים האלה? רצו ניסים אחרים? מה היה בניסים האלה? שאלה שלישית ששואל מביא כאן הרב, הגמרא אומרת במסכת חולין, אסתר מן התורה מניין, שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר פניי. רמז נחמד, מילים די דומות, אבל האם זה רק איזשהו צליל
שרבותינו מצאו קשר בינו לבין מגילת אסתר לבין אסתר, ועל כך אמרו אסתר מן התורה והקישו את זה לכך, או שמה יש בזה דבר עמוק יותר, לא רק אסתר מן התורה שנאמר באנוכי אסתר אסתיר. אלו השאלות שהרב פותח בהם את סיפור נס הפורים. ומכאן הוא מתחיל לנו כדי ליישב את הדבר בסיפור היסטורי, שלא כולם יודעים מה באמת הראה קודם הנס של פורים. רבותיי, המגילה פותחת, והיא בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מאוד ובעתקו 7 ו-20 ומאה מדינה. הגמרא במסכת מגילה אומרת, כל מקום שנאמר ויהי בימי רק צער, ויהי פעמים צער פעמים לא, אבל ויהי בימי רק צער. אם כן, מהו הצער שהיה, רבותיי היקרים, בזמן שבו הראה הנס של פורים, מלבד הצער עצמו של הגזרה? אבל עוד קודם לכן, והיא בימי אחשוורוש, הצער מתחיל עם מלכותו של אחשוורוש, ולא עם הגזרה, רבותיי היקרים. אם כך יוצא שמיד כשאחשוורוש נתמנה למלך, היה לעם ישראל צער. מה היה הצער? אומר לנו הרב דבר מאוד מעניין, לא הרבה יודעים, זה לפי שיטה אחת, אבל מדרש יפה וחשוב שכדאי לדעת אותו, כי זה סיפור נפלא ממאורעות עם בני ישראל. ידוע רבותיי היקרים שנס המגילה הראה בסוף 70 שנות הגלות שהיו לעם ישראל משעזבו את בית המקדש הראשון. היה ויכוח, היה טעות בין המלכים, ממתי להתחיל לספור את חשבון השנים, והגמרא במסכת מגילה מעריכה בזה, ראינו את זה כבר, אבל זה היה בסוף תקופת הגלות. רבותינו אומרים שבסוף תקופת גלות חורבן, חורבן בית הראשון, בסוף אותה תקופה היה מלך שמלך על העולם, שכבש את ממלכת בבל, שהיא הייתה הממלכה האזורית העולמית שכבשה את ירושלים. הרי בבל החריבה את ירושלים ועם ישראל גלה לבבל 70 שנה. כורש הוא זה שכבש את בבל, והוא היה מלך מדי, הוא לא היה מלך של מדינת בבל, הוא לא היה עיראקי, הוא היה מדי, פרסי, התחתן עם ביתו של מלך מדי, ולאחר מכן נעשתה מלכות מדי ופרס. מי היה אותו קורא? זה הבן, הבן יהוידע, עליו השלום, הבן הוא הבן ישחי, במסכת ראש השנה כותב סיפור מפעים. הגמרא שמה כותבת על פסוק שכתוב לנו כך בנביא. והשגל, ויאמר לי המלך והשגל יושבת אצלו. כך רצוק בנחמיה. השגל, אומרת הגמרא, מי שגל? כלבתה. אומרת הגמרא, זה כלבה. יושבת כלבה ליד המלך בארמון. כורש הוא המלך, כיסא המלכות, ועליו הוא יושב, ולצידו כיסא שני, מעט נמוך ממנו, ועליו כלבה. מי אותה כלבה שזכתה לייחוס כזה גדול לשבת בצמידות ובסמיכות למלך? אומר הבן יהוידע, מעשה משונה מאוד, אבל כך כותב רבנו. אומר דהו, לפני שמלך זה כורש, האבא שלו, הסבא שלו יותר מדויק, היה המלך. ביום אחד נודע לו שהבת שלו קשרה הקשר עם אחד מן השרים, מן העבדים, והתעברה ממנו. מיד הרג את אותו השר, אבל את ביתו לא יהרוג. כשנולד הילד, לקח אותו וזרק אותו במדבר. לא רצה שימשיך אותו, עוד בא בכזאת צורה לא מכובדת למלוכה, זרק אותו, מתוך תקווה שבמדבר הוא ימות תוך יום יומיים, וגם פחות מכך, תינוק בן יומו, זה אתה נולד. אומר הבן יהוידע, בורא העולם רצה שהוא יחיה, שלח כלבה שתניק אותו, והיא הייתה מגדלת אותו. הוא באמת גדל ונעשה לאיש. כשגדל וקצת נודע לו מן העבר שלו, אסף סביבו חבורת אנשים, אומר לנו הרב, הלך ונלחם בסבא שלו, הרג אותו ולקח ממנו את המלוכה. וזו הייתה הכלבה שיושבת לידו בכיסא. איפה היינו עם מדיאלה? של מי? מטר, אולי גם אם, יודע. זה לא מסופר שם, זה לא כל כך חשוב לנו. אבל זה הפלא, שהכלבה גידלה אותו. והיא השגל אשר הייתה יושבת לצידו, תענו בבן יהוידע שם, בגמרא במסכת ראש השנה, דלת כורש הראשון.
כי יש שאומרים שהבן של אחשוורוש ואסתר גם קראו לו כזה שם, יש שאומרים דריוש. אבל בואו נלך לפי הפירוש הזה, זה כורש שקדם. זה שנתן את האישור לבנות את בית המקדש, יפה מאוד. לא, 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 עוד רגע. בעזרת השם נמשיך בסיפור. כשנעשה למלך, והנה הוא יושב לידו זאת היא השגה לכלבה, יום אחד הוא צריך לישא אישה, והוא מצא לו כלה, בת נסיכים, בת מלכים, ביתו של מלך מדי. הוא היה פרסי, לקח כלה של ביתו של מלך מדי, ובהסכם הכתובה היה כתוב שכאשר ימות המלך, מלך מדי, יעשה הוא כורש מלך מדי ופרס, ימלוך על שתי הממלכות, על שתי המדינות. ובאמת באו בקשרי הנישואין, התחתנו, ולאחר זמן באו לחמו, אומר לו, תשמע, יש פה מלך ששולט ברמה, אולי נלך ונלחם בו ונכבוש ממנו הממלכות. מי היה זה? נכדו של נבוכדנצר בלשצר. הוא זה שהיה מולך אז, עוד ברמה בכיפה, היה זה מלך בבל, אמר כורש לחמו, בוא נלך נלחם ואולי ננצח. הסכים איתו, עשו קואליציה ויצאו למלחמה. בתחילה הפסידו. הפסידו את המערכה, בבל הייתה מעצמה כלל אזורית, מעצמה גדולה, יכולת, צבאית, הכל היה חזק. באותו הלילה שהוא הפסיד, כורש נדר נדר לבורא עולם. אמר כורש לבורא עולם, אם אתה נותן לי לנצח את המלחמה, אני נותן אישור לבנות את בית המקדש. באותו הלילה, רבותינו אמרו בגמרא, עשה משתה, זה בלשצר עשה משתה, על שמחה גדולה שניצח את הממלכה, את המלחמה, עוד היה בטוח שזה סימן מן השמיים, אם עכשיו באו ונלחמו איתו וניצח, שהוא ימשיך למשלוח לו עוד שנים רבות, ולא יבוא בורא עולם ויתגל את עם בני ישראל מן הגלות שבה הם נמצאים, הוציא כלי המקדש ועשה סעודה. זה היה באותו הלילה, הוא מלך בדיוק 3 שנים. בשנה השלישית למלכותו, עשה משתה, בשנייה אפילו אומרת שם הגמרא, עשה משתה, הוציא כלי המקדש, לבש בגדי כהן גדול, ולפתע בתוך הסעודה יצא יד מן השמיים וכתבה לו על הקיר. מנה, מנה, תקל ופרסי. נבעל. קרא מהר לדניאל שיפתור לו את החלום, אמר לו שזה שהלך ועשה את מה שעשה, בורא עולם מנה זכויותיו ועוונותיו, והחליט תקל לשבור ממנו המלכות ולהעביר אותה, את הממלכה מבבל שהייתה מעצמה אזורית באותו הזמן, לפרסין, לפרה שהיא תהיה הממלכה. עוד באותו הלילה הייתה הפיכה בארמון, נהרג בלשצר, לקחו את ראשו והביאו לקורש, וקורש עלה למלוכה, לקח את השלטון ברמה. הוא באמת עמד בנדרו. מיד לאחר שנעשה למלך, נתן אישור, מלך כלל אזורי, נתן אישור לבנות את בית המקדש, וזו רבותיי היקרים, תחילת בניין בית המקדש השני, כשעלו קבוצה ובראשם עזרא הסופר לארץ ישראל לבנות את בית המקדש. לא זו בלבד שהוא נתן אישור, עוד הוא היה מממן למי שרצה לעלות, לא כולם יערו לעלות, אנחנו רואים שעדיין רובם לא עלו, לא מיהרו לעלות, הוא נתן כסף למי שהיה רוצה לנסוע ולא היה באפשרותו, הוא היה מממן לו את הנסיעה. זה החלק הראשון של כורש. עד שלאחר זמן מת כורש, וכיוון שלא היו לו בנים, הוחלט בממלכה שמי שהוא העשיר הגדול ביותר, הוא זה שיעמוד ויהיה למלך. מי זה שהיה העשיר באותו הזמן? אחשוורוש. העושר שהגיע אליו, הגיע ממציאת האוצרות שהטמין נבוכדנצר הרשע בשעה שהיה כובש את העולם. נבוכדנצר רשע שאין כדוגמתו, מלך אכזר שרבותינו אמרו עליו שכל אסיר בימיו שנכנס לבית הסוהר לעולם לא היה מוציא אותו. הוא לא היה עושה בתי סוהר. כשאדם היה צריך להיעשר, איפה שעומד היה יוצק מסביבו בטון, אם אשנב שיזרקו לו מזון, אין יציאה, אין דלת, אין כניסה, הוא נכנס מסביבו בונים, ושם הוא נשאר עד יום אותו. לא עלה חיוך על פיו ועל שפתיו של שום אדם, אומרת הגמרא בתקופת נבוכדנצר. על זה שאתה מחייך זה על עוצר, עוצרים אותך. מלך אכזר, רשע, שאין כדוגמתו. רבותינו אמרו, כשהוא כבש את הממלכות הרבות שהיו בעולם באותו הזמן, אומרים רבותינו, הצליח לאגור אוצרות זהב וכסף לרוב עד בלי די. אבל מהצרות עין והרשעות שלו, הוא לא רצה שלא יגיעו אותם אוצרות לאף אדם בעולם. מה עשה? עשה סכר על אחד מן הנערות אשר היו שם בבבל, בעיראק,
הביא פועלים, ציווה עליהם שיחפרו בעומק הנהר, הטמין שם 1,080 אוניות מלאות זהב, כסף ויהלומים, חיסה הכל, הרג את כל הפועלים שלא יהיה מי שיגלה את אותו הסוד. אבל מן השמיים רצו אחרת, והנה אחשוורוש נודע לו. הוא מצא את כל אותם האוצרות, הוא היה איש עשיר עצום, איש מלא בממון, וממילא לקח לו את הממלכה ונעשה הוא למלך מדי ופרס באותו הזמן. אומרים רבותינו, כיוון שאחרי הכל לא היה לו שום זרע מלכותי, ואפילו עוד יותר גרוע מכך שהוא היה אדם בזוי, שהעבודה שלו הייתה שהוא היה שומר הסוסים והעורבות, אז היה צריך איכשהו לתת לעצמו גושפנקה מלכותית לזה שהוא שולט. חיפש לו מלכה שלא גם תהיה לו לאיום, מצאו את ושתי. ושתי הייתה ביתו של בלשצר. באותו הלילה שנהרג בלשצר, היא ברחה מן הארמון בכל המאומה שקרתה, היא לא ידעה מה שקרה, היא רצה, בדיוק היא רצה לידיו של כורש, הוא ראה אותה, בתחילה רצה להרוג אותה, כי זה אחד מן הסיכונים הכי גדולים להשאיר זרע מן המלך הקודם, כי זה הפיכה בדרך, אבל ראה אותה יפה, אומרת הגמרא, היא הייתה אחת מארבע הנשים היפות ביותר בעולם שהיו בהיסטוריה, ראה אותה ילדה יפה, אמר אני אשמור אותה. ובאמת, לאחר מכן, התגלגלה זו ושתי והגיעה, ואחשוורוש נשא אותה לאישה, כדי שיהיה לו זרע מלכותי על כיסו בשעה שהוא יושב. אבל רבותיי יקרים, כשוושתי נעשתה למלכה, אמרה לבעלה, איך אתה נותן שיבנו את בית המקדש שאבותיי החריבו? הרי בלשצר היה נכד של נבוכדנצר, אומרת לו, סבא רבא הרס את בית המקדש ואתה מממן ונותן אישור לבנות את בית המקדש, תעצור את בניית בית המקדש. הגמרא אומרת שבתחילה הוא לא כל כך נענה, הוא רצה להתייעץ, עדיין הוא חשש, ואז הגמרא כותבת שהוא הזמין לפניו את כל אותם שרים שהיו לפניו, קרשנה, שטר, אדמת התרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן להישאל, להיוועץ בהם, האם להחריב את בית המקדש או שלא להחריב את בית המקדש. והגמרא במסכת מגילה מביאה לנו את הדרשות, מה זה השמות האלה, קרשנה, שטר, אדמתה, תרשיש, איזה שמות הם מוזרים. והגמרא שמה כותבת שאלו כולם רמזים על הקורבנות שהיו בבית המקדש. קרשנה, אמרו המלאכים לפני בורא עולם כלום, הקריבו לפניך קרים בני שנה, כבשים קטנים, מי מקריב? עם ישראל. אמרו לו, הגויים האלה הקריבו שטר, כלום, הקריבו לפניך שתי תורים. אומר אדמתה, כלום, בנו לפניך מזבח אדמה, שנאמר מזבח אדמה, תעשה לי תרשיש, כלום, שימשו לפניך בבגדי כהונה, כמו שכתוב בפרשת השבוע, תרשיש ושועם וישפה, אבני החושן שהיה לכהן. מרס, כלום, מרסו לפניך בדם, מרסנה אותו דבר, כלום, מרסו לפניך במנחות, וממוכן, כלום, הכינו לפניך שולחן של לחם הפנים. ככה הגמרא מביאה, מדרש מביא עוד שיטה, אבל הגמרא, אמן, אבל למה קראו לו ממוכן? הגמרא אומרת, מוכן לפורענות לפי פירוש של שיטה שנייה. זה שיטה שנייה, הגמרא מביאה את זה אחרת, לא מכאן, הגמרא מביאה את זה שכתוב את הרשימה, הוא האחרון ברשימה. כשאומרים את התשובה, ויאמר ממוכן, אומרת הגמרא, מה ממוכן קופץ? הרי יש פה רשימה, מה עם קרשנה? מכאן שהדיוט קופץ בראש. הגמרא מכאן מביאה ראיה לטיפשות שלו, אתה האחרון ברשימו, שתוק, מה אתה קופץ? אבל הוא הראשון שענה, והגמרא כותבת לנו, ודאי הוא נתן את העצה מיד לעצור את בניין בית המקדש, ולהפסיק את המלאכה. ולכך רבותיי היקרים, כאשר מתחילה המגילה, היא מתחילה ויהי בימי אחשוורוש, עוד לפני הגזרה, עוד לפני השלוש שנים שאחר מכן כתב את הגזרה להרוג ולאבד ולהשמיד את כל היהודים. מיד עם תחילת המלכות היה צער גדול לעם ישראל. למה? עצר להם את כל בניין בית המקדש. תחילת השמחה שהייתה, הישועה, התקווה, שהנה זה אתה, זה עכשיו בעזרת השם, אנחנו מתחילים לקבל את האישור לבנות, ואנחנו מתחילים לחזור אל ארצנו הקדושה, הכל נעצר והחלום מתנפץ, ולקח פותחת המגילה במילות שמבטאות צער גדול, והיא בימי אחשוורוש. אלא שהמגילה, רבותי היקרים, מתחילה בסיפור שלכאורה המתבונן בו תמיה. בשנת שלוש למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו,
חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות, והראותו את עושר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום. א', כל רבותיי, שאלה שכל אדם היה תמה ושואל, מה זה שהמלך עושה משתה רק בשנה השלישית? הרי המלך שקדם לך בלשצר בשנה השלישית כבר עימד את המלוכה. מי את המלך? תעשה משתה. וכי אתה יודע מה יהיה, תלת שנה, מה לך לחכות? נעשה את המלך, תשמח, תעשה משתה, תרחיז על מלכותך. ועוד יותר, שהמגילה כותבת בשנת 3 למולכו עשה שרה וכו', בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. אז איפה ישב? על שטיח, השרפרף. מה המגילה מספרת? בימים ההם, כאשר מלך המלך אחשוורוש עשה משתה, וכי היה לנו צד שלא יישב על כיסא המלוכה. אומר לנו הרב, כאן רבותיי היקרים, אם נסתכל בתרגום יונתן בחווה שאין לי אותו כאן, הייתי קורא לכם בפנים, בורא העולם מתחיל את סיפור נס המגילה, שעל פניו לא נראה כלל וכלל כנס, אלא נראה כמאורעות הרוטפים מאורה אחר מאורה, אלא שהקורא את המגילה ורואה את המאורעות מתחילתה ועד סופה, הוא מתבונן בה לאחר, הוא שם לב שיש כאן יד המכוונת ומנווטת. אבל מי שרבותיי היקרים היה בתוך התקופה ההיא, לא היה רואה שום נס. תקופת המגילה רבותיי היא לא ערכה 30 דקות, כמו שלנו קורה בערך זמן הקריאה, 45 דקות. מעל 11 שנה, מהזמן שאחשוורוש נעשה למלך ועד שנגמר הנס. זה המון זמן. המאורעות היו די איטיים בזמן הכרונולוגי שלהם, בשעה שהם הראו. מי שהיה חי באותו הזמן לא ראה שום תופעה יוצאת מגדר הטבע. הכל היה ניסים רגילים, טבעיים, שבעיני המתבונן מאורעות, מקריים לכאורה. וכאן המגילה רבותי היקרים מתחילה בנס אחד מן הגדולים ביותר. בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש, רבותינו אמרו על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. לשלמה המלך עליו השלום, כך כותב לנו התרגום יונתן בן עוזיאל, כאן על המגילה היה כיסא מיוחד, כיסא מפואר אשר היה כולו עשוי זהב שלמה המלך, שהכיסא הזה היה עם עריות, חיות, נשרים בראש הכיסא. יונה, רבותינו אמרו שהכיסא הזה היה שר, כאשר שלמה המלך היה עולה עליו, היו אומרים להשם הארץ ומלואה, תבל ויוש ובא, היו ממש כל הזמן מנגנים ומזכירים להשם הארץ ומלואה, וכל מדרגה שהוא היה עולה, החיות שהיה עולה במדרגה שהם היו נמצאים, חיות מזהב היו שרים. כאשר היה יושב בראש הכיסא, אומר המדרש, הייתה יונת זהב אשר נמצאת בתוך נשר מזהב, הוא היה מחזיק אותה בידיים שלו, הייתה עפה היונה ומניחה לו את הכתר על הראש. ואם תשאלו כיצד הכל היה, האם זה בדרך כישוף או לא, ראיתי פעם ששאל אחד מן החכמים את רבנו גרשון מאור הגולה את השאלה הזו, אמר לו רבנו גרשון, הלא שלמה המלך עליו השלום היה בקיא בכל החוכמות, וכל הטכנולוגיה שיש לנו היום עדיין כעין וכאפס לעומת חוכמתו הגדולה של שלמה המלך. היום אם יגידו לך שיש כאלה דברים, לא תתפלא, חיישנים, אלקטרוני, הכל יכול להיות. שלמה המלך ידע מכל החוכמות, הוא בנה כיסא אלקטרוני עם חיישנים שכולו עובד בצורה חשמלית, ולמה לא גילה את הסוד לעולם? כיוון שחשב שבאותה שעה זה לא היה בחוכמתו, הבין שזה לא נצרח, אבל הוא השתמש באותה חוכמה. הוא ידע את חוכמת החשמל, את חוכמת התכונה, את חוכמת ההנדסה, הוא ידע כל החוכמות, ומזה בנה את כיסאו. אחד מן התכונות, אחד מן המנגנונים ששלמה בנה בכיסא שלו, שיהיה לכיסא זיהוי מי הוא העולה עליו. כיסא שיזהה אם זה הוא או מישהו אחר. רק הוא יכל לעלות על הכיסא הזה. כאשר נחרבה ירושלים ולקחו את אוצרות ירושלים, אחד מן האוצרות שנלקחו בשבי זה היה הכיסא של שלמה המלך. משם הכיסא עבר מסע ארוך, התגלגל מבדי, עבר לבבל, חזר לירושלים, אחר כך חזר שוב פעם לגלות, ירד למצרים, עד שיום אחד החליט לעלות עליו אחד מן הפרעונים, פרעון איכו קראו לו, רצה לעלות על הכיסא, אבל לא ידע את הסגולות והתכונות של אותו הכיסא. כשעלה על המדרגה הראשונה, קיבל ביס מהארי הסמוך, ומאותו היום נעשה נכה, ולכן קראו לו פרעו חגירה. פרעו חגירה זה פרעו החיגר, הצולע, שנעשה צולע מאותה הנשיכה, ומן אותו היום היה זה כיסא שהיה עבד ומסעת נפש של כל מלך, אבל כולם פחדו לעלות עליו. כשנעשה זה מלך, אמר אני רוצה כיסא כזה.
אם לא שאוכל לעלות לפחות כיסא בדומה, ללא כל המערכת הטכנולוגית שמפעילה את הכיסא. אומרים רבותינו, הוא היה צריך שיבנו לו אותה. חיפש אומנים, האומנים שיכלו לבנות לו את הכיסא אלו היו אומנים יהודיים, אשר היה מקום מושבם בעיירה קטנה, מושב קטן שקראו לו שושן. לא הייתה זו עיר בירה, זו הייתה עיר קטנה. משך בניית הכיסא ערכה 3 שנים. בתום 3 שנים האלה, רבותי היקרים, אמרו לו, הסתיימה המלאכה, בוא ותראה את התוצאה, בא לראות, התרשם, מפליא, אולי נחזיר את, ניקח את הכיסא אל מדינת, עיר הבירה. אומרים לו, תשמע, לנייד כזה כיסא זה כמעט בלתי אפשרי. אם לנייד אותו זה יישבר. הדרך היחידה זה לפרק אותו, לנסר ולהלחים אותו מחדש, אבל זה יפגום ביופי של הכיסא. אמר, אם אי אפשר להביא את הכיסא לארמון, נביא את הארמון לכיסא. הרי כסף לא היה חסר לאותו המלך. בשגרונות הגמרא כותבת, מלך הפכפך היה. היה לו רעיונות מוזרים. הגמרא כותבת מחלוקת עם מלך שוטה או מלך פיקח. לפי הרבה שיטות היה מלך שוטה. נעביר את הארמון. בנה עיר בירה סביב לכיסא. לכן אומר הפסוק, בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. הכיסא הפך את שושן לעיר הבירה. עיר הבירה לא הייתה שושן. ולמה כל זה, רבותי היקרים? למה בורא עולם עשה את כל המהלך הזה? כי מרדכי הצדיק גר בשושן. ובורא עולם לא ייקח את הצדיק שעל ידו יערה הנס ויטלטל אותו ממקומו, מהישיבה שלו, יטלטל אותו מהכולל שלו, למה? נביא את כולם אליו. זה בורא העולם, מתעלה שמו רבותיי, צריך לדעת, הגמרא כותבת, כל העולם כולו נברא לצוות לזה בן תורה. הגמרא כותבת, לכן רבנו הרמב״ם אומר, אפשר שבורא העולם ייתן במוחם של אדריכלים, מהנדסים, בנאים, קבלנים, יזמים, כולם יבנו בניינים עצומים. יעמדו הבניינים 100 שנה יעמדו, בשביל שיעבור תלמיד חכם אחד ביום קיצי חם שרבי ויצטרך לנוח מעט, יעמוד בצילו של הבניין, יפוש מעט ולאחר מכן סופו של הבניין להחרב, שזה כל ייעודו של הבניין, שיעבור שם תלמיד חכם שיהיה לו קצת צל. מי יודע מה היה סופם של זה או שני המגדלים? זה תלמיד חכם עבר שם, ישב, קיבל מה שצריך, הלך, בורא העולם אומר, אין בעולם בריאה שהיא לא נבראה לצורך שימוש יהודי שומר תורה ולומד תורה ומקיים מצוות. כל הבריאה כולה נבראה בשביל זה. כל הטכנולוגיות, כל הפיתוחים, הכל זה בשביל עם בני ישראל. אומר בורא העולם, זה מרדכי הצדיק יושב לומד תורה, אני אטלטל אותו ממקומו ויקח אותו לשם כדי ש... לא, לא. אני אביא את עיר הבירה של המלך לשם. הוא באמת כך היה. אחר 3 שנים, אחשוורוש החליט לעשות משתה. לא שלפני כן לא היה יכול לעשות, אבל רצה להראות בשעת המשתה את מלכותו, את יקר תפארתו, את עושרו הרב, והיה חשוב לו שישב על הכיסא המיוחד. המתין 3 שנים לאותו היום שהכיסא יהיה מוכן בכדי שיוכל לעשות את המשתה. הוא באמת, ביום המיועד, הכריז על ביטול מלאכה, שביתה כלל מדינית. 127 מדינות שובתות מעבודה. 180 יום, חצי שנה, רק משתאות, חינגאות ועוללות. ורבותינו אומרים, עושר וכסף לא חסר. הרצפות היו בעת ושש, יהלומים, מיטות זהב עם רגלי כסף, כוסות מזהב. רבותינו אומרים, כך מביא הבן איש חי, כל אחד היה מקבל יין בן שנתו, הגמרא כותבת. שואלים אותך בן כמה אתה? אני בגיל 52. תביא לו יין בגיל 53. הוא בגיל 16, תביא לו יין בגיל 17. הוא בגיל 86, תביא לו יין בגיל 87. כל אחד היה מקבל יין גדול ממנו שנה אחת. ויין קשה, רבותיי. הגמרא כותבת, והשתייה כדת, כדת של תורה. הגמרא כותבת, מרדכי הצדיק, מרדכי היהודי, הוא היה המשגיח. משגיח כמו מרדכי, מי לא יאכל? אבל מרדכי ידע מה הולך שם, ידע המזימה, הזהיר אותם לא לבוא, אבל באו. רבנו עובדיה מעריך שם לחשבן שהוא תכנן שהמשתה ביום השביעי ייפול ביום הכיפורים, לא סתם שעשה את המשתה כך. ובאמת, רבותיי, היה מגיש להם את המשקאות בכוסות של זהב. הבעיה שהגמרא כותבת לנו בכמה מקומות, הגמרא במסכת, תעד מספרת שהזהב מקלקל את היין. פעם אחת פגשה הבת של הקיסר את רבי יהושע בן חנניה. יהושע בן חנניה היה איש חכם שלא היה כמותו. אשרי יולדתו אמרו עליו, מעולם לא ניצחו אדם. זה בת 3. אבל לא היה יפה תואר ויפה מראה.
אז אמרה לו הבת של הקיסר, חוכמה מפוארה בכלי מכוער. אמר לה הרב, היין של אבא שלך, איפה מחבף הוא שומר אותו? אמרה לו בחביות. אמר לו, אבא שלך בחביות? זה חביות מזהב, קדים מזהב. נתנה הוראה להעביר את כל היין לחביות זהב, כלים זהב. עבר שבוע, שבועיים, המלך עושה משתה, תביאו יין, טועם, חמוץ. תביאו חבית אחרת, הכל החמיץ. מה קרה? אומרים לו, היין בזהב, בטח התקלקל. מי נתן העצה? הבת! קרא לה, מה תגידי, מה עשית? אמרה, זה הרב של היהודים, אמר לי. תקראו לו מיד. מה זה? סיפר לו מה שקרה, אמר לו, רציתי לתת לה להבין. יין טוב, שומעים בכלים מכוערים, אם זה בכלים יותר מדי יפים, מתקלקל. טוב, המוסר עלה לו ביוקר למלך. אמר לה, אמרה לו הרבן, אמר לו המלך גם, אמר לו, אבל יש חכמים יפים, אמר, אם הם היו מכוערים, היו יותר חכמים. ככה אמר לו, טוב, בסדר, בין כך ובין כך, רואים מן הגמרא, שהגמרא כותבת שכלי זהב מקלקלים את היין. אז היו מוזגים להם יין בכלי מזהב, או שכשאתה בן אדם עוד לא הספיק להתקלקל היין, אבל נשאר בתחתית מעט יין. היין שנשאר בתחתית החמיץ. אבל תמזוג עליו עוד יין, יקלקל את היין. היה נותן להם את הכוס במתנה. גמרת את הכוס, קח את הכוס, מביאים כוס חדשה, שלא יחמיץ את היין. עושר הדדי, רק תיקחו. רבותינו אומרים, במגילה כתוב, שבאותם ימים הראה להם בערותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו, שש תיבות. עושר כבוד מלכות, יקר תפארת גדולה. למה? 180 יום. כפול 6, 1,080. כל יום הוא היה פותח להם מחסן אחד. בואו תראו מה יש לי. והכל כדי לטשטש את העבר. הרי הוא שומר סוסי. לא מכובד. המלך שלנו, מה היה התואר שלו? הוא יש לו תואר בגריפת... אתם יודעים. זה לא מתאים. היה צריך לטשטש. עשה את כל הסעודה. כל הסעודה הזו מטרה אחת לה. לטשטש את העבר שלו. אבל יותר מכך. רבותינו אמרו מזימה סתנית מרושעת נוספת הייתה כאן, שהיא הייתה המזימה של ושתי, שהיא הרי ידעה מן היהודים, היא ידעה מהבית של האבא שלה והסבא שלה מי היו עם בני ישראל, וחששה שלא יבוא פתאום מושיע ויגל את עם ישראל. אמרה לו, יש לי עצה איך לדרדר את עם בני ישראל על שונאיהם של ישראל, שלא יגלו אותם יותר. נעשה משתה, נביא אותם לכלל שמחה, נתכנן שהדבר ייפול בדיוק ביום הכיפורים, ובשיא נעשה מעשה שידרדר אותם לזימה ולניאוף, וממילא כשיראה אלוהיהם זה ואלוהיהם של אלו שונא זימה, ודאי ישאיר אותם בגלות עוד שנים רבות. וזו הייתה כל המזימה. זו הייתה כל התוכנית, זו הייתה כל המטרה. ולכן, בסוף אותם הימים, כאשר נגמר 180 יום שעשה את המשתה, אומרת לנו המגילה, לאחר מכן, ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן, הבירה למגדול ועד קטן, משתי שבעת ימים בחצר גינת המלך. וגם כאן הגמרא מביאה לנו מה קרה, למה עשה להם משתה בנפרד, למה לא עשה משתה לכל עם ביחד, ולמה להם עשה רק בסוף. הגמרא מכאן מביאה מחלוקת, לפי שיטה אחת מלך פיקח היה. אמר, עדיף להסתדר עם אלה שרחוקים קודם כל, כי אם לא, אם יעשו בעיות, איך נשתלט עליהם? אלה שקרובים, תמיד אני יכול לשלוט בהם. אמר, אני אעשה משתה לכל המדינות שמסביב, ככה אלה יירגעו, אני מקורב אליהם, יש לי איתם מטבות. אחר כך, אלה שקרובים, אני כבר אסתדר איתם. ויש מי שאומר, מלך טיפש היה. אם יהיה לך צרות מבית, מה תעשה עם אלה שבחוץ? מה יעזור לך? אז קודם כל תסתדר עם הנתינים של העיר שלך. אם אלה יתקוממו עליך מחר, מה יהיה? והוא עשה קודם כל משתה לרחוקים, ולאחר מכן הקרואה, אבל בין כך ובין כך רב ושמואל מחלוקת בגמרא, מלך פיקח ומלך טיפש, בין כך ובין כך נעשה המשתה השני. ורבותינו אומרים שבמשתה השני הוא הזמין דווקא את בני שושן, ושם היו הרבה יהודים שבאו לסעודה. במשתה הזה הגיעו יהודים לסעודה, ורבותינו גם אמרו, שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, את רבי שמעון בר יוחאי, הוא שאל אותם בתחילה, למה נגזרה גזרה על אותם היהודים שבאותו הדור? אמרו לו שנהנו מסעודתו של אותו רשע, אמר להם אם כן, אותם אלה של שושן יהרגו, כי אלה באו לסעודה. למה כל העולם? אלה שנשתחוו לצמא. אז אנחנו רואים מכאן מהגברה הזאת שבאמת במשתה היהודים לא באו. רק במשתה האחרון באו היהודים, זה היה במשתה שעשה בשבעת ימים האחרונים. רבותיי היקרים,
ומה היה בסופו של דבר המטרה? שביום השביעי, כתוב לב המלך ביין, רבותינו אמרו, מה קורה כשהגויים משתכרים, מתחילים לדבר שטויות. אלה אומר מדיות יפות, אלה אומר כסדיות יפות, אלה אומר בביות יפות, אלה אומר כך, וזה אומר כך. והמלך היה שיקור כולו, אמר להם, מה אתם מדברים? כלי שהמלך משתמש בו, שאני משתמש בו יפה מכולם, ולא בבלי, ולא מדי, ולא פרסי, אלא בכלל בבלי, היה כסדי, אשתו הייתה משורש אחר, ציווה להביא אותה, רבותה היקרים, ללא לבוש כלל. הוא באמת מטרה של רשעות, להביא אותם לכלל ניאו וזימה, ומטרתה הייתה כך, היא לא התביישה בכך, והיא רצתה את זה. אלא שרבותינו גילו לנו כבר בגמרא שם במסכת מגילה, שהקדוש ברוך הוא התעלה שמו, פעל נס גדול, או שהביא עליה גבריאל צרעת, או שהצמיח לזנב, ובין כך ובין כך לא היה מתאים, ולא היה ראוי שתבוא המלכה לפני המלך בצורה הזו. ולמה כך השם עשה לה? אומרים רבותינו, אותו היום שהיה המשתה, זה היה יום השבת. ומרשעת הזו הייתה משתעבדת בבנות ישראל בשבת דווקא. והייתה מבקשת מהם שיבואו לשרת אותה, ובלא בגדים. ככה הייתה מבזה אותם ומשפילה אותם. אמר בורא עולם, אני אשלם לה. ובאמת בדרך הזו בורא עולם הביא עליה את הגזרה הזאת שנצטרעה כולה. וכשקרא לה המלך, רבותה היקרים, היא לא יכלה לבוא. אבל מה תשלח? להגיד לשרים, יש לי צרעת, יש לי זנב. לא מתאים. אז היא דחתה. והמלך לא מבין, שיקור, הוא לא מבין עניין, גם אם היה פיקח שמה לא היה מבין, הוא לא היה מנימוסי מלאכה. אומר, תביאו אותה. היא אומרת, אני לא יכולה לבוא. הוא דוחה אותו בכך ודוחה אותו בכך, ולא מקבל הדבר, מתקבל הדבר על דעתו, ציווה להביא אותה בכוח. כיוון שראתה כך, נתנה, התפתחה את פיה ואמרה להם, תגידו לו, מי זה שיגיד לי מה לעשות? אלו הוא בסך הכל היה עובד בערובות של אבי, הוא בסך הכל מנקה זבלים, ויבוא יאמר לי איך לבוא, ואלו אבי היה שותה חביות ולא משתכר. זה שאתה כוסית אחת ואיבד את הראש, הרסה לו את כל החגיגה. הרי כל המסיבה הוא עושה כדי לטשטש את העבר שלו. אחרי 180 יום של מסיבה, של עוללות, של אורות כבוד ועושר ויקר, הנה היא במשפט אחד הרסה לו את הכל, הודיע לכולם, זה בסך הכל מנקה אורבות של סוסים. מה יעשה עכשיו? הלכה המסיבה, כל המסיבה הלכה לטמיון. ודאי, אסף את הפרלמנט, הוא הרי פחד עדיין לקחת החלטה, זאת טיבת מלאכים, זה האחיזה שלו בזכות כביכול בשלטון. אומרת לנו המגילה, הוא מתחיל להתייעץ. ואם נשים לב, ויאמר המלך לחכמים, יודע איתי וכו', ותמעט, שימו לב למילים, בואו נקרא את המילים בגילה ונשים לב לשינויים שחוזרים על עצמם. גם ושתי המלכה, ושתי המלכה, ושתי קודם למלכה, עשתה משתי נשים בבית המלכות אשר המלך אחשוורוש, ויום השביעי כתוב למלך ויין, אמר וכו', להביא את ושתי המלכה, שוב פעם, ושתי המלכה, לפני המלך, ותמעט, המלכה ושתי. מה קרה? פתאום היא מלכה לפני ושתי? לפני רגע היא ושתי המלכה. משיכה מגילה. ותמען המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וכו'. ויאמר המלך לחכמים, כדעת מה לעשות במלכה ושתי. מלכה ושתי, לא ושתי המלכה. ממשיכה המגילה. והיום הממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עוותה, ושתי המלכה. מה עכשיו? עוד פעם חזרה להיות ושתי המלכה, לפני רגע הייתה המלכה ושתי. ממשיכה עוד, כי כל השרים יכול להאמין וכו', כי יצא דבר המלכה, לעבדות, דבר המלכה, לעבדות בעליהן וכו'. אמר, באומרם המלך החשברוש אמר להביא את ושתי המלכה. המלכה ושתי, עוד פעם חזה ושתי המלכה. ביום הזה תאמר נסרות פרס וכו', דבר המלכה, אם על המלך טוב, יצא ולא יעבור, אשר לא תבוא, ושתי. לא מלכה ולא ושתי המלכה ולא המלכה ושתי. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, ויחטא בדתי פרס ומדי ולא יעבור,
אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש. מה כתוב כאן? אומר הרב דבר נפלא, היה ויכוח כאן, הוא מביא בשם המידה, מביא בשם רבותינו, היה ויכוח גדול בין אחשוורוש לבין השרים. אחשוורוש מצד אחד הבין שהיא פשעה בו, מצד שני הוא לא רצה להרוג אותה, כי היא למעשה האחיזה שלו בשלטון, היא זר המלוכה, היא נכדתו של ביתו של בלשצר, נכדתו של נבוכדנצר, מה יהרוג אותה? הרי מי הוא? לכן תמיד כתוב בתחילה ושתי המלכה, ושתי המלכה עשתה משתה. למה? שבזכות מה היא מלכה? ושתי המלכה, היא ושתי בתחילתה והיא מלכה בזכות אחשוורוש, בגלל שהיא נשואה למלך, לכן היא מלכה כביכול, לה אין מעמד עצמי, היא ושתי המלכה. אבל כשאחשוורוש מתייעץ, אומרים רבותינו לפני כן עוד, ותמען, כשהיא מסרבת, מה כתוב בפסוק? ותמען המלכה ושתי. אומרת לו, סליחה, אני מלכה לפניך, מה אתה שייך אליי בכלל? אני מלכה עוד לפני ושתי, אני נולדתי אצל מלכים, אתה לא מלך, אני לא צריכה אותך כדי למלוך. פה היא ענתה לו על מה שהוא אמר. לכן כשאחשוורוש מתייעץ ויאמר המלך כי כן דבר המלך וכו', לדעת, אומר, מה לעשות במי? במלכה ושתי. אומר להם אחשוורוש, תשמעו, יש פה טענה, היא אומרת שהיא מלכה והיא צודקת, מה אני אעשה עכשיו? אומר לו המן, הוא זה שעונה את התשובה, ויאמר ממוחה לפני המלך והשרים, לא על המלך לבתו עוותה, ושתי המלכה, היא לא מלכה מצד עצמה, כל כבודה, כל מעלתה, כל יקרה, בזכותך אדוני המלך, אין לך מה לדאוג, היא ושתי המלכה, היא לא המלכה ושתי, אתה יכול להרוג אותה. ולכן הוא חוזר על זה, וכשנתקבל הדבר, הוא כבר אומר, יצא דבר, מה יכתוב? אשר לא תבוא ושתי, כבר לא מלכה ולא ושתי, ברגע שנגזר עליה למות, אז אין לה מעלה מצד עצמה, היא כבר לא אשתו של המלך, היא כבר גזרו אותה גזר דין מוות, הנה נשארה ושתי לבדה. ובזה בורא העולם שילם למרשעת הראשונה בסיפור המגילה, שהיא פתחה בכל העלילה הרעה להפסיק את בניין בית המקדש. בורא העולם שילם לראשונה, לאט לאט בורא העולם פרה מכל אחד ואחד. אמרנו ושתי נתנה את העצה לאחשוורוש להפסיק את בניין המקדש, אחר כך הוא התייעץ עם ממוכן, יצא עם השרים וממוכן קפץ. הראשון לסגירת המעגל שבורא העולם סגר לקח 3 שנים, 3.5 שנים רבותיי לקח, מהרגע שפסקה מלאכת המקדש עד שנהרגה זאתי המרשעת. אבל בורא עולם בא איתה חשבון. את עצרת את בניין המקדש, אמרת לבעלך לעצור את הבניין שבנו, שבתחיל לבנות קורש בגלל שאבותייך החריבו, את תמות יעדיו על זה. ולא זו בלבד, אלא שבורא עולם ודאי כשמעניש הוא סוגר מעגלים בצורות שפותר עוד כמה וכמה עניינים, היא הרי הייתה מתעללת ומבזה בנות ישראל, ובשבת דווקא. וכך רבותיי היקרים, רבותינו אמרו לנו שביום שבת, זהו היום שבו נגזרה הגזרה על ושתי שתמות, זה אותו היום שקרה לה. והחתם סופר גם הביא על זה סימוכין, איפה זה נרמז במגילה שזה היה ביום שבת, שאותו הזמן קרה למלך להרוג אותה, קרה לה והיא לא רצתה, ולאחר מכן נגזר עליה שתמות. אומר לנו הרב חתם סופר עליו השלום, שיש לזה רמז, שכתוב כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. כך כתוב בתחילה, לדעת מה לעשות אשר לא עשתה, כדת מה לעשות במלכה בפסוק תדבר, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. אומר לנו הרב, מי זה הסריסים הללו שמדברת עליהם כאן המגילה? על דבר אשר לא עשתה המלכה את אשר אמר עלי ביד הסריסים. היום מי שקרא הפטרה, קראנו פסוק, שמענו פסוק בהפטרה, כשקורא ההפטרה מה כתוב בישעיהו? כתוב כך בפסוק, כי כה אמר השם לסריסים אשר ישמרו את שבתותיי ובחרו בה אשר חבצתי ומחזיקים בבריתי. ישעיה נובב דלך, יש את המקור כתוב, מחייל את הפסוק שאני אומר בעל פה, כתוב לי פה פשוט ומחזיקים
בבריתי, מה אומר הפסוק? איזה סריסים? שימו לב עוד פעם, ככה אמר השם לסריסים אשר ישמרו את שבתותיי. אומר החתם סופר, זה מה שכתוב כאן במגילה. כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש. מה זה? מה היה? ביד הסריסים. היא זאתי שהעבירה אותם את מה שהסריסים רגילים לעשות. ומה עם הסריסים אלו שומרי שבת? אלו אותם שבגלל זה נגזר עליה שתמות דווקא בשבת. זה פרק הראשון של מגילת אסתר. מי זה הסריסים? הסריסים כאן זה רמז לשומרי השבת. ביד הסריסים אומר, כאן יש לנו רמז שעל מה נגזר עליה, על זה... ועל זה הוא גם כן מוסיפים כאן שכתוב ביום השביעי כתוב לב המלך ביין. מי זה המלך? איפה שבמגילה כתוב המלך אחשוורוש? זה אחשוורוש. לא, איפה שכתוב המלך אחשוורוש זה המלך אחשוורוש. אבל איפה שכתוב במגילה המלך סתם זה מלכו של עולם מתעלה שמו. ולכן כתוב ביום השביעי כתוב לב המלך בורא העולם. טוב. ליבו במה? ביין. מה? יין? יין של שבת, יין של קידוש. נזכר בורא העולם, ובאותו הזמן גם היהודים לא היו שם. ראה בורא העולם את ההבדל, כמו שרבותינו אומרים, איזה הבדל יש בין היהודים לגויים. כשיהודי שותה, אומר הלל, אומר שירי שבת, אומר שמחה. כשהגוי שותה, אתם יודעים, הוא מביא כאן מה שרב ראובן קרדינשטיין היה צריך לו עליכם לעבור השתלת כליה. חיכה פה תקופה גדולה. עמד בתור, לא היה. רצה לעזוב, זה היה לפני סוף השנה שלהם, האזרחית. אמרו לו, לא, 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 תחכה, עכשיו זה זמן טוב. מה קרה? אמר להם, עוד מעט, אמרו לו, עוד מעט, זה המסיבות, סוף שנה שלהם. ומה זה שייך? או, כבודו, כשהם שותים, יש הרבה הרוגים. זה בסדר, יהיה לך כבר. והיה לו כליה באמת. אחר זמן הוא אמר, קיבל איזה כליה של איזה קושי, אמר, כתוב בגמרא, כליות יועצות, אומר, אל תשאלו איזה עצות עכשיו יש לי. פתאום העצות מוזרות עולות כן, כל מיני עניינים מוזרים בכל מקרה, זה מה שאומר לנו הרב כתוב לב המלך כשראה בורא העולם מלכו של העולם ביין עם עם ישראל באשר הם שותים יין ועם הגויים האלה התמלא רחמים ואז בורא העולם התחיל את הישועה פה התחילה הנס המגילה הכל בסתר, אף אחד לא היה מבין יש פה נס, זאת חוצפנית לא עונה למלך יפה, מדברת איתו בעזות פנים, אומרת לו, אתה סייס, אני יודע מה, אתה עובד בעורבות של הסוסים, לא יפה, בטח שיגזרו עליה למות. אבל רבותיי, זה נס, כי בורא העולם כבר כאן הכין את הישועה, כבר הרג אותה וכבר זה המתין וציפה, כי כבר השנאה לאמן הייתה בליבו של אחשוורוש מאותו הרגע, רק חיכה מתי לנקום בו. זה החלק הראשון של המגילה, רבותיי היקרים. זה עוד לא הגענו אפילו לפרק השני, ולא השלישי, אולי בשבת בלי נדר נמשיך, אבל זה היה כדי ליישב את התירוצים. למה היה נס של פורים נקרא נס אחרון? תזכרו, השאלות היו, למה נס פורים נקרא, מה אסתר, מה השחר סוף הלילה, אף אסתר סוף הניסים? אמרנו, למה אסתר זה סוף הניסים? חנוכה היה אחר כך. ועוד ניסים הרבה. דבר שני, מה הייתה השאלה השנייה, רבותיי? למה קיבלו את התורה בתקופת המן באהבה? אמרו, מאהבת הנס. וכי ביציאת מצרים לא היה ניסים? הניסים עוד היו גדולים יותר לכאורה. אז היה צריך להיות מחילה ששם תהיה שמחה גדולה ויקבלו את התורה באהבה, ושם לא. היה מתן תורה, התגלה בורא העולם, קריאת ים סוף, ולא היה להם שמחה, והיה צריך לכפות אותם. וכאן קיבלו באהבה, מה נשתנה הנס הזה מהנס הזה? והשלישי ששאלנו, למה קוראים, אמרו רבותינו, אסתר מן התורה מיני ואנוכי אסתר אסתיר, רק רמז לשוני, או יש בזה גם תוכן. אמרו, כמר רבי רחמים? נסתרים, סוף הנסים מגלוי. או, או, שוב היפה, אתה אומר, טוב מאוד. זה מתחיל עכשיו. טוב מאוד. ניסים נסתרים מתחילים. טוב מאוד, טוב מאוד אתה אומר. יפה מאוד. חזק וברוך, חזק וברוך. חזק. אני בא שם ושמעתי סמינרים, באמת שמע, שם היה הדסה, שמע מפוריש בתנא מרדכי. זה השם שלה היהודי. אסתר זה השם הפרסי. דרך אגב, שזה רבי יונתן בן נוי. זה נתן שמובא שם שנתן פרעה. למה אסתר בפרסית זה ירח. מרוב שהיא הייתה יפה, מוכשרת, קרא לה אסתר. ככה הגמרא כותבת. השואל רבי יונתן אייבשיץ עוד יותר קשה. אם כך, למה קוראים את זה מגילת אסתר? צריך לקרוא את זה מגילת הדסה. הרי זה השם העברי שלה.
שם הגוי שלה זה מגילה אסתר. מה בחור מתקנה וקובעי הנביאים? מי שאומר שזה נכתבה על ידי נביאים, או שאסתר בעצמה, למה היא כתבה את זה על שם זה? מגילת אסתר? למה כך? ועוד שואל שאלות, יש עוד שאלות רבות בדבר, בעזרת השם בלי נדר, השם יסייע בידינו. אני מנקשה אומר...